במהלך חודשי הקיץ שעבר, הזעקו שוטרי משטרת ישראל בהם יחידות השיטור הימי ומתנדבי יחידות הצוללים לעשרות מקרים בהם נקלעו אנשים למצוקה לאחר שנכנסו למים, בים התיכון, במפרץ אילת ובכנרת. אני אבי, מפקד יחידת השיטור הימי במרחב לכיש במשטרת ישראל. בקיץ הזה נזהרים יותר ונשמעים להנחיות הבטיחות. כך נשמור יחד אחר. רוצים להיכנס לים? נכנסים רק בחוף מופרז. בשעות הפעילות של שירותי ההצלה בחוף. אין מציל, לא נכנסים. שימו לב למצב הים ובדגל העזרה על סוכת המציל. נכנסתם למים? שימרו על קשר עין רציף עם סוכת המציל. כשאתם רואים אותו, הוא גם רואה אתכם. כשאתם שומעים את המציל, הוא יכול גם לשמוע אתכם. בחרתם ליהנות עם כלי השייט שלכם, אופנוע ים או סירה, הקפידו על חוקי השייט, ודאו כי רישיונכם בתוקף, הצטיידו בטלפון סלולרי וחייגו 100 למשטרת ישראל במקרה חירום. נהניתם בחוף, אבל גם שתיתם אלכוהול? בואו נסיים את הבילוי בבטחה. אם שתיתם, אל תנהגו. בחרו נהג תורן שלא שתה והפקידו את מפתחות הרכב בידיו. בקיץ הזה כולנו שומרים על החיים.